טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מיוחדת. התקופה הזו היא תקופה בין חג השבועות לבין ימי בין המצרים. חג השבועות זה חג מתן תורה, דיברנו על זה בהרחבה רבה, על האחדות המיוחדת שהייתה בעם ישראל, על כאיש אחד, בלב אחד. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אם אתם מאוחדים, אני נותן את התורה. מוריד את התורה מהשמיים. להבדיל בין המצרים, שזה עוד מעט הימים שאנחנו נכנסים אליהם, אז בית המקדש חרב בגלל שנאת חינם. כי לא הסתדרנו אחד עם השני, מה לעשות? ובגלל שרבנו אחד עם השני, אז לכן הקדוש ברוך הוא כביכול אמר, אתם רבים אחד עם השני? פירק את הבית. לצערנו הרב, כבר 2000 שנה אנחנו לא הצלחנו להגיע לאחדות מלאה, ולכן עדיין לא נבנה בית המקדש, לפחות בנוגע לשנה שעברה. בעזרת השם השנה ייבנה בית המקדש במהרה בימינו. אבל זה לא גורל שמיים, זה מה שחשוב לי להדגיש. הרבה פעמים שמדברים על הגאולה, אז ככה כולם אומרים אמן, ושהמשיח יבוא אמן, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, תפסיקו להגיד אמן, תתחילו לעשות מעשים. כאילו אמן זה חשוב, אבל צריך את המעשים. השאלה היא מה עושים, מה עושים? אז ככה, אנחנו בעזרת השם את ההרצאה הזו נייחד אותה להרצאה פרקטית ומעשית, כדי שבעזרת השם האמן שאתם אמרתם יביא את הגאולה השלמה, ועוד השנה נזכה שימי בין המצרים יתהפכו לנו לטובה. וזה דורש מאיתנו הכנה. תמיד אומרים, צבא טוב מתאמן בעיתות שלום. שיש שלום זה הזמן לאימונים, שיש מלחמה זה אל תאמן פה אף אחד, עכשיו צריך להילחם. שיש שלום אפשר לאמן, לעשות תרגילים, כרגע זה עיתות שלום. ימי בין המצרים כביכול זה עיתות מלחמה. אנחנו צריכים להיכנס לימים האלו שאנחנו באים ואומרים, ריבונו של עולם, אנחנו כבר יותר טובים, עשינו משהו, אז אני אעשה מעשה קטן, אתה תעשה, את תעשי, כל אחד יעשה משהו קטן, אנחנו מקרבים את הגאולה. בצעדים קטנים המשיח יגיע. אז אם זה ככה, בואו נצא לדרך. עיקר הבעיה, מה שגורם לנו למחלוקת, לפירוד אחד עם השני, זה הדיבורים שלנו. הדיבורים, מה לעשות? כל הסכסוכים הגדולים, בואו ניתן למשל דוגמה, סכסוכים משפחתיים. כל הסכסוכים המשפחתיים הגדולים התחילו בגלל ש... הוא דיבר עליו וזה ענה להוא, והוא אמר לזה, וזה חשב שאמרו עליו ככה, והוא אמר שאמרו עליו ככה, וככה נוצר הסכסוך. הדיבור רבותיי, הדיבורים שלנו הם הרבה פעמים באוכרנו. זה מה שלמעשה גורם לנו את כל הבלגן הגדול. אנחנו נמצאים בעיצומם של פרשות, שכל הפרשות עוסקות בענייני הדיבור. שבוע שעבר קראנו פרשת בעלותך. פרשת בעלותך עסקה בחטאי הדיבור. מרים ואהרון דיברו על מי? משה רבנו. וזה לא מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא מתגלה וגוער במרים, והיא הייתה מצורעת. הצרעת, אומר הרמב״ם, הצרעת זה לא מחלת אור, כמו שהיום אומרים צרעת, השם ישמור, יש בתי מצורעים שזה... זה לא מחלת אור. לא הולכים לרופא, מי שיש לו את הנגע הזה. הוא היה צריך ללכת לכהן. אומר הרמב״ם, זה רוחני. בא ברוחניות, ילך ברוחניות. זה לא עם משחות, לא צריך לשים משחה. הקדוש ברוך הוא אומר, עזוב, זה לא קשור לרפואה. זה קשור למצב הרוחני שלך. השתמשת לא נכון עם הדיבור, אז זה העונש. זה העונש שלך. ברגע שתבין את המסר, תחזור בך ותתחיל לדבר דברים טובים, הנגע היה מסתלק. מרים דיברה במשה, עם אהרון, דיבור שלפי דרגתה לא היה ראוי. אגיד לכם למה, אתם יודעים למה. בדרך כלל, הרי מה היא דיברה? מה היא דיברה נגד משה רבנו? מה היא אמרה? היא דיברה עם אהרון. מה היא אמרה על משה רבנו? מה כבר אפשר להגיד על הצדיק הזה? מה היא אמרה עליו, אתם יודעות? כן, כן, שאשתו עזב. לא, בדיוק להפך. שהוא עזב את אשתו. מחמת הקדושה שלו כמובן, כן, הוא בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, והם אמרו גם אנחנו נביאים ולא עזבנו את האישה. אהרון לא עזב את אשתו, מרים לא עזבה את בעלה, ולמה משה עזב את אשתו? אז הם כביכול, החטא שלהם היה שהם דיברו לטובת הגיסה נגד האח. בדרך כלל מדברים לטובת האח נגד הגיסה, זה הרכילות. פה זה היה להפך, הם דאגו לציפורה, אמרו למה הוא עשה לה ככה. דיברו על האח לטובת הגיסה.
וזה לא מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. מה אתם משווים את משה רבנו אליכם? הוא לא דומה. משה רבנו היה לו מדרגות שונות, גם הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות את זה. בקיצור, זה לא דבר שהיה קשור אליהם. חטא הדיבור. השבוע נקרא בתורה פרשת שלח לך מרגלים, שלח לך אנשים. פרשת המרגלים. המרגלים הלכו, ראו את ארץ ישראל, במקום להגיד מילים טובות, מה הם אמרו? הארץ הזו אוכלת יושביה, דיברו דברים לא טובים. דיברו דברים לא טובים, מה קרה? נשארו 40 שנה במדבר, דיבור. שבוע בעוד שבועיים, אנחנו נקרא פרשת קורח. מה קורח עשה? דיבר נגד משה ונגד אהרון. אמר למשה רבנו, תשמע אם אתה ממשיך לדבר ככה, הוא בהתחלה מאוד פייס אותו. כתוב שמשה רבנו הגיע והשתתח על הרצפה והשתחווה לו ואמר לו תחזור בך. ממש משה רבנו לא עשה חשבונות של כבוד. אבל ברגע שהוא ראה שזה כבר איך אומרים עובר את הקו האדום, אמר למשה רבנו, תשמע אם אתה תמשיך לדבר עוד מילה אחת, מילה, תפתח האדמה את הפה, תבלע אותך חי. וקורח הוסיף עוד מילה והוא נכנס חי בתוך האדמה, קורח וכל עדתו. עוד פעם, דיבור נגד משה ונגד, מה זה יותר נגד אהרון? נגד אהרון. בואו נמשיך פרשה לאחר מכן, פרשת חוקת. מה מדובר בפרשה? אותו דבר, עניין של דיבור. מה מדובר שם על הדיבור? מרים נפטרה, והבאר, הרי דיברנו על זה כמה פעמים, שהבאר במדבר הייתה בזכותה של מי? של מרים. אז ברגע שמרים נפטרה, גם נעלמה הבאר ביחד איתה, ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה לעשות לסלע? לדבר. לדבר. מה משה רבנו עשה? הקה בסלע, חטא בדיבורו. במקום זה כתוב שהוא גם, כמובן זה לפי דרגתו של משה רבנו, אני איש קטן כדי בכלל להגיד, לחוות דעה על משה רבנו, אבל כתוב בתורה שהוא אמר לבני ישראל שמה, בהתחלה הוא הקה בסלע, לא יצא מים. ואז כולם אמרו לו, מה, איפה המים שדיבר? ואז הוא אמר להם, שמעו נא המורים. כביכול הוא אמר להם, אתם מורים את המורים שלכם. יש פה תלמיד ומורה. אתם הפכתם התלמידים להיות המורה של המורה. אל תגידו לי מה לעשות. הקדוש ברוך הוא אמר לי ואני עושה. ואז הוא יקע פעם שנייה, יצא מים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קודם כל למה לא דיברת? אני אמרתי לדבר, לא להקות. חטא ראשון. חטא שני, לפי דרגתו של משה רבנו, למה אתה אומר לעם ישראל שימו נא המורים? זה לא מתאים, לא מדברים ככה לעם ישראל. יהודי? לא משנה מה הוא עושה. דבר אליו בכבוד. אל תגיד לו המורים. אז כביכול עוד הפעם חטא של דיבור. עוד פרשה הבאה, פרשת בלק, שם זה בלעם שרצה לקלל, טוב זה ודאי דיבורים לא טובים. אומרים לנו המפרשים דבר מעניין, הספר הזה, כל הפרשות שאמרתי לכם, באיזה ספר הן נמצאות? מבין חמשת חומשי תורה, באיזה ספר זה נמצא? ספר במדבר. שימו לב, יפה. הספר הזה היה צריך להיות כתוב ספר הדיבור. וידבר השם על משה לאמור. הספר הזה עוסק רק בדיבורים. למה הוא הפך להיות ספר במדבר? כי ברגע שמשתמשים עם דיבור בצורה לא נכונה, זה הופך להיות מדבר. כי השורש של דיבור ומדבר זה אותו שורש. הספר הזה היה צריך להיות ספר הדיבורים, ספר הדיבור. אבל דיברו לא טוב, זאת אומרת לא השתמשו נכון עם הדיבור. אמר הקדוש ברוך הוא במדבר. ימצאהו בארץ מדבר ובתוהו ילל ישימון. זה מקום של תוהו, זה כבר לא דבר של זה. אז זה הספר שאנחנו נמצאים, זו התקופה שאנחנו נמצאים, וכמובן שאם הקדוש ברוך הוא כותב את זה בתורה, כבר ראינו כמה וכמה פעמים, אין סיפורים בתורה. אם הקדוש ברוך הוא כותב את הדברים בתורה, סימן שאני, כולנו יחד, חייבים ללמוד מזה. מה אנחנו חייבים ללמוד? דיבורים. אז הערב הזה בעזרת השם, אנחנו נאחד את ההרצאה הזו ללמוד על כוח הדיבור. מה העוצמה של דיבור? מה הכוח של דיבור? ובעזרת השם אנחנו נצא מכאן שאנחנו נשתמש יותר טוב עם הדיבור. אז בואו נצא לדרך, הייתי רוצה לפתוח בסיפור. הסיפור הזה הוא סיפור עתידני. הוא עוד לא יתרחש, אבל הוא יהיה במהרה בימינו. הסיפור הזה מופיע בגמרא, בתלמוד. בגמרא מסופר של העתיד לבוא. סיפור, מה הולך להיות בעתיד? חכמי ישראל, חשוב לי כאן להגיד, איך אני יכול לדעת מה יהיה בעתיד לבוא? חכמי ישראל, הייתה להם ראייה לא גשמית. הראייה שלהם הייתה ראייה רוחנית. אדם שיש לו רוח הקודש, גם יכול לראות מה יהיה בעתיד. הקדוש ברוך הוא מגלה, אנחנו רואים את ההווה, אבל צדיקים יכולים לראות גם לעתיד, צדיקים אמיתיים. היום יש הרבה כאלה מגלגלים עיניים ואומרים כל מיני דברים. לא מדבר על השרלטנים, לא ליפול בפח.
דבר על צדיקים אמיתיים, בטח בדורות הקודמים, היה להם יכולת ראייה עתידנית. וכך מופיע, לעתיד לבוא. באים כל החיות לנחש. כל הבעלי חיים מתאספים, באים לנחש. ואומרים לו, נחשיקו, נחש קטן, אנחנו רוצים לשאול אותך שאלה. מה השאלה? אומרים לו, האריה דורס ואוכל, זאב טורף ואוכל. כל הטורפים בטבע, הם מזנקים על הטרף שלהם, אורגים אותו, מהממים אותו, ואוכלים אותו. אבל אתה נחש, מה ההנאה שיש לך להקיש? הרי כתוב שהנחש אפר לחמו. כל מה שהנחש טועם, אם הנחש אוכל חול, הוא מרגיש שזה חול. אוכל עכברים, מרגיש טעם של חול. מה שהוא אוכל, לא משנה מה שהוא יבלע, מה שהוא ישים בפה, הכל זה טעם של אפר. אז תגיד, מה אתה מרוויח בזה שאתה אוכל עכבר? מה זה תורם לך? אתה בדיוק אותו טעם אם תאכל חולות. מה תורם לך שאתה מקיש בני אדם? מה, אתה אוכל את הבן אדם? לא, אתה מקיש, אתה הולך. מה אתה נהנה? מה, תסביר לנו את ההנאה שלך. אז הנחש שונה להם בתשובה של שאלה. אומר להם, מה אתם שואלים אותי? לכו תשאלו את אותם אלו שמדברים רכילות ולשון הרע, תשאלו אותם מה ההנאה שיש להם. כמו שלהם אין הנאה, גם לי אין הנאה. ככה מופיע בגמרא, זה הסיפור שמופיע בגמרא. הבעיה היא שכל מי שיודעת, יודע, כל מי שישב 5 דקות בחברה של רכלנים, יודע שאין תענוג יותר גדול מאשר לשבת ולרחל. נכון? לפעמים יושבים ביחד, יוצאים איזה ארוחת ערב, יושבים ביחד, ואז פתאום מעלים איזה דמות מסוימת, ואותו אחד שיש לו מה להגיד על הדמות הזו, אז הוא מתחיל לדבר, ומגישים מנה ראשונה, מנה שנייה, אומרים לו, תוכל, לא, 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 עוד מעט, עזוב, תשמע מה שיש לי להגיד לך עכשיו. והוא מפטפט על ההוא ומדבר על ההוא. כמה פעמים לפעמים יש לה שיחות טלפון. מדברים, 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 שעה וחצי, שעתיים, 3 שעות, מרחלים על זה, מרחלים על ההוא, מרחלים על כל העולם, ויש בזה הנאה גדולה. אם היו סובלים מזה, לא היו מדברים כל כך הרבה זמן. מאוד נהנים. ובגמרא כתוב שכמו שהנחש לא נהנה, ככה גם מי שמדבר לשון הרע לא נהנה. במציאות שלנו זה לא נכון. אנחנו מאוד, חס וחלילה, שלא ניקשל, אנחנו מאוד נהנים לדבר. ואם זה דיבורי רכילות, לא, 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 תשמע מה שיש להגיד לך, תשמע, תשמע, אני רוצה להוסיף לך עכשיו עוד איזה משהו. פתאום האוזניים שלנו נהיות כמו איזה אנטנה. קולטים כל שברי, זה מה שאתה אומר, רגע, תן לי ואני אגיד לך מה שיש לי לומר. ואז ככה השיחה מתנהלת, ומאוד נהנים מזה. למה כתוב בגמרא שאין הנאה? אני בכוונה כביכול עוצר פה בנקודה קצת פילוסופית, אני טיפה מעמיק, כי זה מאוד חשוב. אני אגיד לכם למה. כי ברגע שאנחנו נופלים בעניינים של דיבור של לשון הרע, אנחנו חייבים לדעת למה אנחנו נופלים. להגיד לא לדבר לשון הרע, לא לדבר זה נכון. אבל בא לי, אני רוצה. אז כדי שאני אצליח להתגבר, אני חייב להבין מאיפה אני רוצה, למה אני רוצה, ואז יהיה לי יותר קל להתגבר. לכן אני טיפה התמקד פה על העניין הזה, ננתח את זה טיפה, ואז יהיה לנו יותר קל להתקדם קדימה. אז בואו תראו ככה. הבעלי חיים באים לנחש, אומרים לו, תשמע, האריה עושה נזק, אריה רואה פרה, הורג אותה. אבל הנזק הזה יש לו תועלת, הוא הולך לאכול אותה אחרי זה. אריה שהוא סבר, הוא לא תוקף. אריה סבר, לא יתקוף, יעבור בן אדם, הוא לא תוקף אותו. אל תבדקו אותי, כן? אל תנסו את זה. תאמינו לי, אבל בפועל, לא יודע, ככה כתוב בספרים, שאם האריה הוא סבר, הוא לא תוקף. בטבע אנחנו רואים את זה, בעלי חיים שהם רגועים, סבעים, הם לא יתקפו. כל ההתקפות הברוטליות האלו מתחילות רק כשהם רעבים, רוצים לאכול. כפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. הם רעבים, רוצים לאכול משהו. אז אותו דבר, הזאב, אותו דבר, כל הבעלי חיים, נמר, זאב, אריה, כל התוקפים. הנחש, הוא תוקף, אבל הוא לא נהנה מהתקיפה שלו. נחש, השם ישמור, מקיש בן אדם. הבן אדם נכנס לסכנת חיים, אבל איפה הנחש נמצא עכשיו? הנחש הולך, פרח. תאכל אותו, אתה יודע, הקשת אותו, הזקת לו. בוא תראה שהנזק יש לו מטרה, לפחות תנסה לאכול אותו. לא, הוא לא מנסה. הזיק אותו ובורח לו.
באים לנחש שאומרים, תגידי, מה המטרה שלך? אתה מזיק, מה המטרה שלך? אומר להם הנחש, המטרה שלי זה בדיוק כמו המטרה של מי שמרחל ומדבר לשון הרע. בדרך כלל שמדברים, לדוגמה, שני אנשי עסקים, נפגשים ביחד. תשמע, יש לי עסק, אני רוצה למכור, יש לי איזה מגדל, יש לי איזה דירה. מדברים על עסקים, נכון? אחרי כמה זמן של פטפוטים ודיבורים, מה אומרים, איזה משפט? בוא נדבר עכשיו מה? תכלס. בוא נדבר תכלס, מוכר, קונה, יאללה, קדימה, בוא נסגור את העניין. אם אתה רק מפטפט באוויר, זה לא דבר שתופס. יש ביידיש, אומרים לוף גשפט, כאילו זה עסקי אוויר, כאילו אל תדבר איתי עסקים באוויר, בוא תרד איתי בתכלס בשטח. למשל אוכל, אם אנחנו עכשיו מדברים על אוכל, אוכל כזה ואוכל כזה ואוכל כזה, מה אתם אומרים אחרי כמה דקות של פטפוטי אוכל? בוא נעשה, מה נעשה? בוא נאכל. בוא נאכל, עזוב, מה הדיבורים האלו? כל דבר אצלנו שאנחנו מדברים, תמיד אנחנו רוצים להוריד את זה לפרקטיקה. אבל עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, שיחת טלפון רחלנית, דיברו על זה, דיברו על ההוא, דיברו על פה, דיברו על שם, אחרי שסיימו לדבר, סוגרים את הטלפון, היה פה תכלס? משהו משתנה בטבע? לא יודע, אולי דיברו על איזה בן אדם שהוא לא בסדר, האם אותו בן אדם עכשיו יקשו אליו ויגידו לו, תשמע, אתה יודע, דיברנו עליך שאתה לא בסדר, אולי כדאי שתשתנה קצת בחיים? זה הולך ככה? בדרך כלל לא מדברים, ומדברים מאחורי הגב, שהוא לא ידע שדיברנו עליו, מזיקים לשם נזק. התקשר אליי פעם בן אדם, לא יודע, זה היה בנושא של ברית מילה, הוא אמר לי, יש לי איזה מועל, הציע איזה שם של איזה מועל, השם שלו היה מפורסם, הוא אומר לי, ואני מתלבט לקחת אותו או לקחת מועל אחר. אמרתי לו, למה דווקא? זה מועל טוב, הוא בסדר. לא, אני לא יודע, שמעתי עליו שהוא, אני יודע מה, הוא לא בדיוק, הוא לא כזה מקצועי. אמרתי לו, תעצור, תעצור. אמרתי לו, תדע לך שהדיבור שלך עכשיו יכול לגמור את הקריירה של הבן אדם הזה. הוא מוכר באזור כאדם מאוד מקצועי, כאדם שיודע לעשות את הפעולה הזו בצורה נכונה, ואתה עכשיו אומר, הוא לא כל כך, היו לו... אתה יודע על מקרים מסוימים שהיו לו בהם תקלות? הוא אומר, את האמת היא שלא. אמרתי לו, אתה יודע למישהו שהוא עשה לו תקלה? הוא אומר לי, גם כן לא. אז אמרתי לו, אז למה אתה מדבר? הוא אומר, לא, כי שמעתי ממישהו שאמר. אמרתי לו, אתה מבין מה אתה עושה? אתה שמעת איזה משהו ארטילאי, הבן אדם עובד עם קבלות בשטח כמו שצריך, אבל דיבור כמו שלך יכול לפגוע לו אחרי זה במוניטין שלו, יכול לפגוע לו במקצועיות שלו, יכול לפגוע לו בפרנסה שלו. מה אתה עושה? הדיבורים שלנו הם גורמים נזק, אבל מה המטרה? מה אתה מרוויח מזה? מה הרווחת מהנזק? אין רווחים. לשון הרע בחיים לא יורד לתכלס. תמיד זה נשאר רכילות, ואף פעם זה לא יורד לביצוע. אז אומרים לנחש, הנחש אומר, כמו שאני רק מזיק, אותו דבר גם בעל הלשון מזיק. אין בזה שום מנע. אז אם זה ככה, אני ארצה לברר איתכם, מה באמת הכוח הזה של הדיבור? מה פתאום אנחנו נהנים? אנשים רציניים, אנשים שמעשיים בחיים שלהם, פתאום שזה מגיע לרכילות, הם מאוד נהנים רק להזיק. לפעמים אני אומר לכם, זה כואב הלב. לוקחים בן אדם, קוצצים אותו, את האישיות שלו, קוצצים כמו סלט חי. קצוץ, קצוץ. הוא לא ככה, והוא לא בסדר ככה, וככה, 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 וככה. ממש, השם ישמור. קוצצים אותו כמו סלט. מאיפה זה מגיע? אנשים טובים, אנחנו לא בני אדם ש... יש אנשים רעים. אנשים טובים, אנשים איכותיים, ובקטע הזה, הדיבור הזה, אנחנו נופלים איתו נפילה כל כך חמורה. למה? איך זה קורה לאנשים נורמליים, מתוקנים? אנשים בינוניים, נורמליים, איך זה קורה לנו ככה? אז אני רוצה פה להסביר את הנקודה. קודם כל הבנו שלשון הרע זה הנאה מהנזק. לא צריך תכלס, נהנים מעצם הדיבור. למה נהנים מעצם הדיבור? הנקודה של הלמה חשובה, ומזה אנחנו יכולים להתגלגל קדימה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כתוב, ויפח באפיו נשמת חיים. בורא עולם נפח בנו נשמה. עכשיו, זה לא קרה בששת ימי בראשית, זה קורה כל רגע, כל שנייה. עכשיו, אנחנו יושבים פה עכשיו, כל אחד מן היושבים והיושבות כאן, הקדוש ברוך הוא השנייה הזו מחיה אותנו. דיברנו על זה כמה פעמים.
מה גורם חיים לבן אדם? מה האיבר בגוף האדם שהוא איבר החיים? הלב. הלב פועם 70 פעימות בערך, קצת יותר, קצת פחות. 70 פעימות לדקה. מה מפעים את הלב? 70 פעם להתכווץ ולהתרחב. אגב, זה השריר הכי חזק בגוף. מה גורם להפעיל את הלב? חשמל. יש חשמל טבעי בתוך הלב, שהוא כל הזמן מפעיל את השריר הזה, כמו איזה בטריה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. מי הכניס את החשמל בלב? התשובה היא, זה רק בורא עולם. החשמל הזה נכנס ללב בזמן שבורא עולם קבע, והשם ישמור, מתי שהוא קבע, הוא יוצא, להבדיל אלף אלפי הבדלות, לפעמים בן אדם, השם ישמור, מקבל דום לב, אז נותנים לו מכות חשמל. זאת אומרת, מנסים לתת לו את החשמל שאין לו כרגע, להפעיל את הלב בחזרה עם חשמל חיצוני. בהרבה מאוד מהמקרים זה מציל חיים. אבל הפעולה הזו, יש לנו חשמל בלב. מי נותן לנו את החשמל עכשיו, הרגעים האלו שאנחנו חיים וקיימים? מי נותן לנו את זה? בורא עולם. מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. אתה חומל עליי כל רגע וכל שנייה. שכתוב ויפח באפיו נשמת חיים, זה אומר שהנשמה כל רגע מתחדשת. כל שבריר שנייה הקדוש ברוך הוא מחדש לנו, אומר תמשיכו לחיות הלאה. אני מאמין בכם, אתם הילדים שלי, אני סומך עליכם. קבלו חיים, תעשו עם החיים האלו דברים טובים. ככה הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד מאיתנו. איך אמר לי פעם מישהו? בורא עולם האמין בי גם בימים שאני לא האמנתי בעצמי. גם שלא הייתי איי איי איי. בכל אופן אלוקים נתן לי חיים, הוא אמר אני סומך עליך, יהיה בסדר. והנה ברוך השם היום אני הרבה יותר טוב, משתדל להודות לו על כל רגע של חיים. זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו נשמת חיים. במה זה בא לידי ביטוי הנשמה של החיים? אז כתוב שזה בא לידי ביטוי בדיבור. בורא העולם דיבר, ברא את העולם בדיבורו, ואת הכוח של הדיבור הוא נתן לנו. דיבור זה לא הכוונה לספר על רגשות, רצונות, בא לי, מתחשק לי, אני רוצה ללכת, רוצה לחזור. פה אני רוצה לומר, דיברנו על זה גם פה כמה פעמים, דיבור יוצר חיים. כל אחד שמדבר, הוא יכול ליצור חיים בדיבור שלו. אני יכול להגיד מילים טובות על מישהו, למשל שואלים אותי, תגיד לי, רוצים לקבל את פלוני לעבודה. איך הוא? מצטיין, אמין, מסור. אבל גם אם הוא לא טוב אותו, זה בסדר להגיד דבר כזה? רגע, לא, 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 זה עוד עניין. מצטיין, אמין, מסור, קיבלו אותו לעבודה. הנה הדיבור שלי, יצר, אני יכול להבדיל, להגיד, מה? מכולם בחרת רק אותו? לא אמרתי לו משהו רע. אבל אם הוא לא טיפש, הוא הבין מיד. עכשיו, מה באמת קורה ש... רגע, מה קורה אם אני רוצה להמליץ על מישהו והוא לא כזה מושלם? אם שואלים והוא לא כל כך מושלם. אז ככה. אבל יש... אפשר... רגע אחד. אני אגיד. אפשר להגיד את הדברים הטובים שיש לו. לא חייב להגיד את הדברים השליליים. אבל אז הוא יגיד לך, תשמע, אתה אומר דברים טובים, אבל העבודה אצלנו צריך נאמנות. אני יכול להגיד שהוא בן אדם שכולם אוהבים אותו. אוהבים אותו, חברים שלו. לא, אבל אני דורש פה מסירות. כן, דווקא יש לו לב טוב, הוא אוהב לעזור לכולם. יכול לספר על הדברים הטובים שלו. למה נדבר על הדברים הלא טובים? עכשיו שהוא יחליט, אני אומר מה הדברים הטובים. שהוא יתאים אם הדברים הטובים האלו מתאימים לו לעבודה. יכול להיות שבן אדם נחמד ועוזר לכולם, וזה לא מתאים לעסק שלו. אז שיבחר, מה נכפת לי? אני אומר דברים טובים, אני לא צריך להגיד לא על הנאמנות שלו ולא על המסירות שלו, אלא אם כן אני יודע, יש לפעמים אנשים נאמנים, מסורים, אז אני יכול לענות תשובה ישירה. אבל אם למשל אני לא כל כך יודע מה קורה במערכת הזו, אני יכול להגיד מה אני כן יודע, ושהוא יברר מה שאני לא יודע, שהוא יברר, למה אני צריך להגיד דברים לא טובים? הדיבור שלנו יוצר חיים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו דיבור, כי עם הדיבור הזה אנחנו יכולים להביא חיים כפשוטו. ואם אני מדבר דיבורים חס וחלילה לא טובים, אז השם ישמור, אני יכול להביא כמו הנחש, כמו הקשה. לפעמים בן אדם מדבר דבר לא טוב, הוא נתן הקשה לבן אדם והלך הלאה. הוא לא מעניין אותו, הוא לא רואה את התוצאות, הוא לא רואה את ההשלכות של הדברים שלו. הוא הקיש, הוא את שלו כבר אמר. וזה התורה באה ללמד אותנו, חזור ודבר. במקום ספר, ספר הדיבור זה נהיה ספר במדבר. הדיבור שלנו הוא דיבור קובע. אנחנו יכולים לפתוח את הפה לטובה, ועל ידי מעשים טובים שאנחנו עושים, דיבורים טובים שאנחנו עושים, אנחנו מזרימים חיים. אמרנו פה כבר כמה פעמים שכאשר בן אדם מדבר טוב, הדבר הזה משפיע. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. לפעמים, גם שבן אדם לא מדבר, כתוב ששתיקה שווה זהב. דיבור, כתוב שווה מטבע.
שתיקה שווה שתי מטבעות. שתי מטבעות לפעמים, הרבה יותר מזה. למה? כי בשתיקה שלך אתה מתגבר על היכולת שלך לדבר לא בצורה נכונה. אני אתן כאן דוגמה. דוגמה, אני כבר אומר, זה הסיפור שאני הולך להגיד לכם כרגע, הוא קיצוני. חריג מאוד בצורה שלו, אבל בואו נתפס את העיקרון. העיקרון פה חשוב לי. הסיפור הזה קרה במלחמת העולם השנייה. בבית יש לי את השם של אותו בן אדם שניצל שואה. הוא מספר שהוא היה גר בעיר קרקה בפולין. למרות שהפולנים היום מתכחשים לשואה, ומי שמדבר בפולין שהם שיתפו פעולה, אז הוא נטבע למשפט, אבל מה לעשות, האמת זועקת מהאדמה. כולם שיתפו פעולה עם הנאצים. הנאצים לא היה להם כוח אדם כל כך גדול. המקומיים נתנו יד בכל מקום. באוסטריה, בצרפת, בהולנד, באוקראינה, בכל המקומות נתנו יד לנאצים. אפילו יותר מזה, בטוניס, פה רוב הציבור של המושב הוא לטוניס. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל פתחו לא מזמן ארכיונים של הנאצים, ארכיוני מלחמה. הכינו שכבשו את, שהנאצים כבשו את טוניס, הכינו קבוצה באיטליה של 22 קציני אס-אס שהיו אמורים לחצות את, את ים התיכון ולהגיע לטוניס ולהקים שם מחנות השמדה. בפועל זה לא קרה, כיוון שרומל שם הפסיד בקרב הגדול באל אלמין, ומאז הבריטים והאוסטרלים וכל זינבו בו עד שהוא עזב את צפון אפריקה. אז התוכנית לא בדיוק יצאה לפועל. אבל כבר היו 22 קצינים של אס-אס שהיו אמורים להגיע לטוניס ולהקים מחנות השמדה, כמו שקורה באירופה, אותה שיטה אירופאית להעביר. ואז ההיסטוריונים היום שפתחו את המסמכים האלו, הם שאלו, אבל רגע, 22 אנשים יכולים להשתלט על אוכלוסייה כל כך גדולה? מה הייתה התשובה? היה להם שיתוף פעולה עם המקומיים. זה הכל. הם הגיעו על קרקע פוריה. הערבים שונאים אותנו, זו עובדה, אין פה מה להתכחש. הם רק היו צריכים לכוון אותם. לדעת, לקחת שמות, כל הדברים, והם כבר היו, הם התחילו את התהליך הזה. אגב, זה דבר מאוד מעניין, וכאן חשוב לי להדגיש, בצפון אפריקה כמעט ולא נהרגו יהודים על ידי הנאצים, למרות שהם היו שם תקופה יחסית די ארוכה. בגרמניה בזמן הזה, באירופה, הם חוללו שמות. הם היו כובשים אזור, דבר ראשון לא שולחים את היהודים למחנות השמדה. בצפון אפריקה הם שלחו 200 יהודים טוניסאים למחנות ההשמדה באירופה, ורובם חזרו חיים, זאת אומרת, גם לא נהרגו. אז הפלא הגדול הוא, מה השתנו יהודי צפון אפריקה מיהודי אירופה? תורה שהם למדו, לא עזבו תורה. כולם עזבו, למדו תורה. יש להם התבוללות? אולי יש התבוללות? נכון, באירופה הייתה יותר התבוללות. אבל את התשובה הזו אמר הרבי מגור. הרבי מגור מגדולי החסידים של האשכנזים. הוא אמר, התשובה היא, בצפון אפריקה היו מכבדים את בית הכנסת. היו באים לבית הכנסת, בחיים לא דיברו בבית הכנסת, היה כבוד. באת לבית הכנסת, אין כבוד. היו יוצאים בחוץ מפטפטים. אבל בבית הכנסת עצמו היה כבוד, לא היה מילה אחת, אף אחד לא דיבר בבית הכנסת. הוא אומר, באירופה, לצערנו, אין שלא היה כבוד לבתי כנסיות, לכן הם נהנשו. והוא הביא ראיה, הוא הביא לזה הוכחה. הוא אמר שהנאצים, הדבר הראשון שהם עשו, הם הכניסו יהודים לתוך בתי כנסיות, ושם היו עושים את הסלקציה. מתוך הבית הכנסת. סוגרים אותם בבתי כנסיות. הוא אומר, ואחרי זה הוא שורפים גם את הבית הכנסת ומחריבים. הוא אומר, יש מקום אחד שהם כבשו את אמסטרדם. יש קהילה פורטוגזית, ויש להם בית הכנסת מאוד יפה. הנאצים לא נגעו בבית הכנסת הזה, השאירו אותו איכשהו, בלי לחלל אותו. שאלו אותם למה, אמרו זה יהיה בית הכנסת מוזיאון על היהודים שכבר אינם. ככה הם אמרו, אפר לפיהם, הם אינם ואנחנו חיים וקיימים. אבל הם רצו להשמיד את כל היהודים, אמרו זה יהיה המוזיאון. הבית הכנסת היחידי באמסטרדם שהיו מקפידים לא לדבר בו, זה היה בית כנסת של הקהילה הפורטוגזית. עד היום מי שיהיה באמסטרדם ילך לבית הכנסת, יש לוח שיש בכניסה לבית הכנסת, כאן לא מדברים ושומרים על קדושת בית הכנסת. מדהים. הנאצים שאת כל אירופה חיללו, הגיעו לבית כנסת הזה, אמרו, אתה יודע מה? בוא נעשה אותו מוזיאון. לא נגעו בבית הכנסת. תראו מה זה קדושה. הוא מספר, הוא אומר שמה שקרה, שלקחו אותה מקרקה, אז יש פה, מה שקורה, לקחו אותו, הוא מספר, לקחו אותו לאותו מחנה. הוא אומר, היה שם איזה נאצי,
להגיד עליו חיית אדם זה ביטוי מאוד מכבד, כי הוא היה רק חיה. לא היה בו צלם של בן אדם. הוא היה סדיסט גדול מאוד, הוא אומר, כך הוא מספר. הוא אומר, פעם בכמה שבועות הוא היה מעמיד את כל היהודים שם למסדר, ואז הוא היה קורא בשמות של ארבעה אנשים. זה מצמרר לדעת את זה, אבל חייבים לדעת את ההיסטוריה שלנו. אנחנו, ההיסטוריה שלנו בשפוחה עם הרבה מאוד דם. הוא היה קורא בשמות של ארבעה אנשים, מכניס אותם לביתן, הוא אומר, ואורג אותם במיטות משונות, השם ישמעו. הוא אומר, עד היום, שנים אחרי, הוא לא ישן בלילות מהצעקות והריחות שהוא זוכר מאותו הביתן. השם ירחם. הוא אומר, הוא היה סדיסט, הוא לא היה הורג אותם עם כדור. הוא היה הורג אחד אחד מיטה משונה. הוא אומר, המסדר הזה היה מסדר אימת מוות על כולם. ידעו שאחד מכולם, ארבעה חבר'ה, מכולם בדרך כלל הבוחר ארבעה, הם הולכים למות מיטה משונה. הוא אומר, ואז היה מסדר. והנאצי הזה נעמד ואמר את השם הראשון, הוא פסד קדימה, שם שני, שם שלישי, ואז הוא אמר את השם הרביעי. לצורך הדוגמה, הוא אמר רוזנברג. רוזנברג, בוא קדימה. הוא אומר, כך הוא מספר, הרוזנברג הזה עמד לידו. הוא אומר, מהפחד, הבן אדם התאבן. למה? הוא הבין מה המשמעות של הקריאה הזו. הוא אומר, לא זז, היה מאובן, לא אכל לזוז. הוא אומר, עכשיו ידענו שאם הוא לא ייגש, יהיה עונש קולקטיבי, זאת אומרת, כולם יחטפו. אבל הוא אומר, אני אמרתי, כולם יחטפו, אני לא מדבר. והרוזנברג הזה עומד לידי. הוא אומר, אמרתי, אני שותק. הוא אומר, ואז הנאצי התחיל להשתולל, רוזנברג, בוא קדימה! והוא צועק, וכולם רועדים כמו איזה עלה נידף. הוא אומר, ואז קרה דבר שלא יעשה. אי אפשר לשפוט, שוב פעם, אני לא אומר את זה בצורת שפיטה, אני רק מציג את הדברים איך שקרו. הרוזנברג הזה, שעמד לידו, הצביע עליו ואמר לנאצי, זה רוזנברג. הוא בחר להציל את החיים שלו תמורת ראש של מישהו אחר. הוא אומר, עכשיו ברגע הראשון, הוא אומר, רציתי להגיד, אני לא רוזנברג, הוא רוזנברג, ותוך חצי דקה היו יודעים מי הרוזנברג האמיתי. לא כזה סיפור לברר לפי מספר סידורי. אבל הוא אומר, אז אמרתי לעצמי, אם הבן אדם בחר להציל את החיים שלו בצורה כזו, שאני אלך כפרה במקומו, אני מכבד את מה שהוא עשה. ואני לא פותח, אצילות הנפש. ואני לא אפתח את הפה שלי, ואני לא יפליל אותו, ואני גם יוצא קדימה, כי כבר הצביע עליי, למרות שהוא ידע מה המשמעות של הצעת קדימה. אומר, ויצאתי, ואני שותק. ואני יודע שאני במילה אחת מציל את החיים שלי. אומר, הנאצי לקח את כולם, הכניס אותם לביתן, נעל את הביתן מבחוץ, והם ידעו שתוך איזה חצי שעה, שעה הוא יגיע, והשם ישמור, יקרה מה שיקרה. הוא אומר, הלבבות שלנו פעמו כמו מכונת יריעה. עוברת שעה, עוברת שעתיים, שלוש שעות, ארבע שעות, הנאצי לא מגיע. הוא אומר, ואז פתאום אנחנו שומעים בחוץ יריות, צרחות, בלגן, ואחרי הצעקות והיריות וכל מה שהיה, שקט. תממה. הוא אומר, כמה דקות לאחר מכן, ננעץ המפתח בחור המנעול, הדלת נפתחת, והנאצי עומד שם בכניסה, אומר לנו, אתם יכולים לצאת החוצה. מה לצאת? לאן לצאת? לא הבנו. ואז הוא אמר, כל פעם אני עושה מסדר, לוקח ארבעה, הורג אותם. הפעם החלטתי לקחת ארבעה ולהרוג את כל אלה שבחוץ. השם יקום דמם, נקמת דם עבדיו השפוך. הוא אומר, אני יצאתי משם, ואני פתאום אני הבנתי מה קרה. הוא דיבר, הוא חשב שבדיבור שלו הוא מציל את החיים של עצמו. אני בשתיקה שלי הייתי בטוח שהקרבתי את החיים שלי. בורא עולם הראה לי בדיוק להפך. הדיבור שלו השאיר אותו במקום הלא נכון, והשתיקה שלך שמה אותך במקום הנכון. הוא אומר, אני עברתי את מאורעות השואה, אני עליתי לארץ. הוא אומר, היו הרבה פעמים שיכלתי לדבר, להגיב, לתקוף, לומר, להסביר כמה אני צודק, אבל על הבשר שלי אני למדתי. יש אלוקים למעלה בשמיים. ברגע שאתה שותק ומבטר, כאילו, כאילו מבטר, הקדוש ברוך הוא אומר, על השתיקה הזו אתה תקבל שכר. הרב שטיימן היה נוהג להגיד, נער הייתי וגם זקנתי, ולא ראיתי מי שמבטר שמפסיד. אולי זה לא מיד,
זה קורה אחרי כמה זמן, אבל לעולם משתיקה שאדם שותק הוא לא מפסיד. יותר מזה, זה, שוב פעם, אני אמרתי, הבאתי מקרה מאוד קיצוני, אבל תראו את העוצמה. אני רוצה לתת פה מקרה של דיבור. דיברנו על זה כמה פעמים, כמה חשוב להשתמש עם הדיבור בצורה טובה. זה מחולל חיים. אפשר לתת חיים. אני אתן כאן דוגמה בנושא חינוך ילדים. מילה שהיא במקום. גם לאלו שברוך השם, הילדים כבר פרסו כנפיים ועזבו את הקן, ויש נכדים ברוך השם, גם זה חשוב. היה מקרה בבני ברק. בני ברק שם, כולם דתיים, אבל איך אומרים, אדוקים אדוקים. אחד מהמשפחות הטובות ביותר, הבן, הבן של אותו בן אדם, הכיר איזה קרוב משפחה לא דתי, ועזב את הדת, והלך לחיות עם הבן דוד שלו הזה, הלא דתי, חילוני לגמרי. אבל אם היה נשאר חילוני עוד חצי צרה, הבעיה היא שהוא הכיר איזה בחורה גויה, והוא החליט שהוא מתחתן איתה. הוא עזב את הדת תוך שנתיים, מבחור דתי, לבחור חילוני שמוכן להתחתן עם גויה. הבן דוד החילוני אמר לו, תגיד לי מה קרה לך, אני אפילו, אני חילוני אבל אני, יש גבול, יש נורמות, תגיד לי מה אתה עושה? הוא אמר לו, לא מעניין אותי כלום, זה כאילו אלה שפרשו לפעמים הם בועטים, אין להם אפילו ערך וכבוד למסורת. הוא אומר, הבן דוד החילוני התקשר לאבא שלו, אומר לו, תשמע, תראה, כואב לי על הבן שלך, אני כאילו לא בדעת, יש לי כבוד. הבן אדם איבד את הכבוד לגמרי. לא יודע מה, אולי תנסה לדבר איתו, אתה אבא שלו, חבל עליו, כאב לו. הוא התקשר לבן, האבא, אמר לו, בוא שבת. אומר לו, אבא, אתה יודע, אני לא בדעת ולא משומר שבת, אני עושה בשבת מה שבא לי, לא מכבד. אמר לו, בני, תבוא, אל תכבד, תעשה איך, מה שבא לך. בוא שבת, רוצים אותך, אתה הילד. הוא הגיע שבת. והוא ישן בשולחן שבת, ישן סיגריה, לא ספר אותה ממטר. אחרי הסעודה התיישב על המרפסת, התחיל לשחק באייפון. ממש סיפור מלפני כמה שנים. והם שותקים, קיבלו אותו איכשהו. איכשהו, עם זה שהוא לא מכבד וכאילו מטריס, קיבלו אותו. למרות שאם אתה בא למישהו, תן כבוד, אתה לא חייב להאמין, לא חייב זה, אבל תכבד את מי שבאת. כלום, לא מכבד לו שום דבר. שבת בצהריים. האבא אומר לו, בני, אני עכשיו הולך לשיעור של הרב שטיימן. אתה רוצה לבוא? זה שיעור שיושבים שם כולם דתיים, והרב שטיימן היה מדבר שם דברי תורה. מסתכל עליו, אומר לו, אני בא. כן, רוצה לבוא. יאללה, בוא. הלכו ביחד לשיעור של הרב שטיימן, אחרי השיעור האבא ניגש אליו, האבא הרב שטיימן הכיר אותו, האבא ניגש אליו, אומר לו, זה הבן שלי, והוא עזב את הדת, והוא די רחוק. הרב שטיימן אומר לו, כמה זמן אתה כבר לא דתי? אומר לו, שנתיים. אומר לו, שנתיים. שנתיים לא דתי לגמרי? לגמרי, לא שבת, לא תפילין, כלום, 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 לא כיפור, לא שום דבר. אומר לו, שנתיים. תגיד לי, בשנתיים האלו, היה לך אולי פעם או פעמיים הרהור של תשובה? משהו ככה שהתעורר בך, תשמע, אני לא בסדר, רוצה קצת להתחזק. היה לך כזה הרהור של תשובה? אמר לו, כן. כמה פעמים? אמר לו, ארבעה פעמים. אומר לו, כמה זמן היה כל עירור כזה, כל מחשבה כזו? אמר לו, נגיד אולי, אני חושב, 10 דקות. 10 דקות. אומר לו, הרב שטיימן, בשנתיים היו לך 4 פעמים עירור תשובה של 10 דקות? מחלקי יהיה חלקך, הלוואי עליי, שאני אערער בתשובה ככה בשנתיים לפחות 4 פעמים. לחץ לו את היד, אמר לו, כל הכבוד לך, שיהיה לך שבת שלום. הסתובב והלך. הבן במוצאי שבת קיפל את המזוודה, הלך לאן שהלך, ואחרי כמה שבועות חזר הביתה, אמר לאבא שלו, ביטלתי את הקשר עם הגויה, אני רוצה לעשות את הדרך בחזרה. אמר לו, למה? מה קרה? מה היה? אמר לו, אני אגיד לך, הרב שטיימן כל כך דיבר אליי, כל כך האמין בי, באמת, פרגן לי מהלב, ואמר לי, תשמע, כל הכבוד לך, שכל כך אתה רחוק, ובכל אופן עדיין אתה חושב על אלוקים, 4 פעמים, זה יפה. אמרתי, אם ככה, אני חוזר בתשובה. אני רוצה להיות כמו האנשים מהסוג הזה, אני רוצה לחזור בתשובה. אז האבא שאל אותו, אמר לו, תגיד, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, למה בכלל רצית לבוא לשיעור שלו? אמרתי לך, בוא לשיעור, אמרתי לי, יאללה, אני הולך. אומר, ידעתי שיצא שם דברים טובים. עכשיו תראו מה זה, זה דבר מדהים. הוא אמר לו שהוא היה ילד קטן,
לקחו אותם מבית הספר למבחן אצל הרב שטיימן. ככה זה מאוד מקובל, שלוקחים תלמידים ותמיד כולם מצליחים, כן? זה לא מבחן אמיתי. זה מבחן שהוא שאל שאלות קלות כדי שכולם ייצאו מבסוטים, זה בעיקר עידוד. קוראים לזה מבחן בשביל התלמידים, אבל זה לא באמת מבחן. ואני, שאני הייתי ילד קטן בכיתה A, משהו כזה, ו', אז הגיע אלינו לבית הספר רבי חיים קניבסקי. הגיע לבחון אותנו. כולם הצליחו במבחן שלו, זה בסדר. ישב, נכנס במקום המורה, התיישב, משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, ובחן את כולם. אני לא יודע, אבל אין לי הרבה רשמים מבית הספר, אבל זה שהגיע אלינו הרב חיים קניבסקי, אז עוד היה יותר צעיר, היום הוא כבר ממש מבוגר, אבל זה נשאר לי חרוט בראש. המבחן שלו, זה מבחן עידוד. הוא אומר, ואז הרב שטיימן שאל כל תלמיד, וכל תלמיד ענה תשובה. ואז הגיעו אליי, כך הוא אומר. והרב שטיימן שאל אותי שאלה, ולא ידעתי. אז הוא מיד שאל שאלה נוספת, אבל כמובן הוריד את הרמה יותר בסיסית. ולא ידעתי. אז הוא אמר ככה בחיוך, טוב, אז אני אשאל עוד שאלה. ואז הוא שאל שאלה עוד יותר פשוטה, מאוד מאוד מאוד. וגם את זה לא ידעתי. אז הוא עבר הלאה. הסתיים המבחן, אז הוא אמר, כולם יבואו, כל מי שענה תשובה, אני רוצה לתת לו סוכריה. אז עברו כל התלמידים, והרב שטיימן נתן לכל אחד סוכריה. הוא אומר, ואני לא ניגשתי, כי אני לא עניתי תשובה, נכון? אז למה אני אקבל סוכריה? מי שענה תשובה יקבל סוכריה. הוא אומר, ואז הרב שטיימן מסתכל עליי, אומר לי, בוא. הוא אומר לו, תראה, כל תלמיד התאמץ לענות תשובה אחת, לכן הוא מקבל סוכריה אחת, אבל אתה התאמצת לענות 3 פעמים, אתה מקבל 3 סוכריות, כי 3 פעמים אתה התאמצת. לא מעניין אותי התשובה, אותי מעניין המאמץ. אתה התאמצת לענות פעם אחת, שאלתי אותך פעם ועוד פעם ועוד פעם, לך מגיע 3 סוכריות. הוא אומר לו, אבא, שאתה אמרת לי, בוא נלך לשיעור של הרב שטיימן, ידעתי יצא משם דברים טובים, לא יודע מה יצא, יש לי בזיכרון שלי הסוכריות, זיכרון של ילד, היום הוא כבר נער, אבל זיכרון של ילד. תראו מה זה כוח של דיבור. אנחנו היינו אומרים לו, חמודי, פעם באה תתכונן טוב יותר למבחנים, יאללה לך, אולי תזכור שלא קיבלת סוכריה, אולי פעם הבאה שאני אשאל אותך כמה שאלות אתה תדע לענות. אבל הוא לא ראה את זה ככה, הוא ראה את העידוד, הוא ראה את המטרה. זה כוח של חיים, זה כוח של דיבור, להבדיל דיבור ולהבדיל שתיקה. כי הדיבור יש לו עוצמה שיוצרת. ועכשיו נבין למה יש לנו יצר הרע לדבר רכילות. אמרנו, מה התכלס? התשובה, לא צריך תכלס, לא צריך פה תכלס. היצר הרע מפתה אותנו כי הוא יודע מה העוצמה של הדיבור שלנו. הוא יודע שהדיבור שלנו יכול חס וחלילה להביא מוות, והדיבור שלנו יכול להביא חיים. וזה למעשה אחד הדמויות המאוד מאוד עוצמתיות בנושא הדיבור, זה משה רבנו. משה רבנו וקורח. אני חושב שזו הדוגמה העוצמתית ביותר לדיבור. כתוב שמשה רבנו היה חבד פה וחבד לשון. אז מה כולם אומרים? שמה משה רבנו היה? מגמגם. למה? כי הוא לקח את הגחלת ושמו לו בפה. זה נכון. זה נכון. זה באמת מה שקרה. אבל תדעו לכם שברובד הפנימי, הזכרתי את זה פה פעם, ברובד הפנימי, משה רבנו היה חבד פה וחבד לשון. הכוח שלו היה בדיבור שלו. משה רבנו, בוא נגיד ככה, שאני רוצה היום להגיד על בן אדם שהוא מבוסס מבחינה כלכלית, איך קוראים לזה ברחוב? הוא יושב מה? יושב כבד. יושב כבד, יושב טוב, כבד. שאני רוצה להגיד שהשולחן הזה הוא שולחן יציב, אז מה אני אומר? השולחן הזה הוא כבד. כבד. שהוא כבד הוא יציב. כל דבר כבד זה דבר יציב. שאומרים שמשה רבנו היה חבד פה, זה אומר שהדיבור שלו היה יציב. אולי הוא היה קצת מגמגם, אולי היה קשה לו לדבר, אבל שהוא היה מוציא מילה מהפה, נגמר. המילה שלו הייתה מילה לביצוע. זה לא היה, איך אומרים, הגשת תוכניות לעירייה. זה היה תוכניות לביצוע כבר, סיימנו, זה היה ממש מעשי. זה הכוח של משה רבנו, לכן שהוא עומד מול קורח. וקורח מדבר, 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 עושה מחלוקת. הוא ניגש לקורח ואומר לו, אולי תפסיק עם זה. אבל קורח מלבה את האווירה וככה מחמם את העסק, ואז אומר לו משה רבנו, תשמע טוב, אם אתה תדבר עוד מילה אחת, האדמה תפתח את הפה ותבלע אותך. מה קרה רגע לאחר מכן? האדמה פתחה את הפה, בלעה אותו. הדיבור של משה רבנו זה דיבור שיוצר חיים. זה דיבור, לא צריך להיות משה רבנו אגב,
הרבה מאוד צדיקים, הכוח שלהם נמצא בדיבור שלהם. וכל אחד ואחת מאיתנו יכולה להיות צדיקה, יכול להיות צדיק. אם נשמור על הדיבור. כמה שפחות נימנע מלדבר דברים לא טובים, וכמה שיותר נשמור את זה על דברים טובים, דיברנו בפעם הקודמת לפתוח את הפה לטובה, כמה שנדבר דברים תמיד בעלי משמעות חיובית, נגיד מילים טובות, אז יהיה טוב, נקודה, כי דיברתי דברים טובים. כמה חס מחלילה שנגיד דברים לא טובים, או נפתח פה לרע, השם ישמור. הדיבור שלנו יוצר חיים. אני אתן כאן דוגמה. יש סיפור על, בגמרא מופיע סיפור על אדם שקראו לו נחוניה, חופר שיחין ובורות. אולי אתם מכירות את הסיפור הזה, מכירים אותו? היה אדם שהיה חופר בורות, בורות מים לעולי רגלים, שמי שעולה לרגל היה לו לשתות, אז פעם לא היו בקבוקים כאלו, היו חופרים בורות והיה יורד גשם, זה היה מאגרי מים. ויום אחד מסופר, הבת של נחוניה עברה ליד איזה בור, נפלה בפנים. כנראה הייתה בעיה להוציא אותה משם, והיא תוך כמה זמן, זה לא מיידי, אבל תוך כמה שעות היא הייתה נכנסת לסכנת חיים. הלכו לרבי חנינה בן דוסה. אמרו לו, הבת של נחוניה נפלה בבור. כבוד הרב, תתפלל. בשעה הראשונה אמר להם, בסדר, שלום, כאילו עדיין שורדים, לא קריטי. בשעה השנייה אמר להם, שלום, הכל הכל בסדר, יהיה בסדר. בשעה השלישית כנראה זה הייתה, זה השעה הקריטית, או שהיא יוצאת משם בחיים, או שהשם ישמור היא נפטרת שם. אמר להם, היא יצאה בחוץ. הלכו, חיפשו, חיפשו, מצאו שהיא יצאה, באמת יצאה, יצאה בחוץ. שאלו אותה איך יצאה. אז היא אמרה להם דבר מופלא. היא אמרה להם שפתאום היא ראתה בתוך הבור בן אדם זקן עם איל, איל לידו. לא כתוב אם היא עלתה על האיל או שהלכה בעקבות הזקן והאיל, אבל על ידי הזקן והאיל היא יצאה מתוך הבור. מי היה הזקן? אברהם אבינו. ומי היה האיל? זה אלו של עקדת יצחק. מה הקשר? איך אברהם אבינו הגיע לרבי חנינה בן דוסה שם לתוך הבור? אז כתוב שכל פעם שיש ליהודי צרה, זה אגב טוב שתדעו את זה, כל פעם שיש ליהודי צרה והוא צריך ישועה, ולא תמיד יש לו זכויות לקבל ישועות, ברגע שמעוררים בשמיים את הזכות של עקדת יצחק, הקדוש ברוך הוא אומר, בזכות עקדת יצחק אני עוזר לילדים של אברהם אבינו. אז הכוח של העקדה, האיל ואברהם אבינו, אז הוציאו את הבת של נחוניה. באו לרבי חנינה בן דוסה, אמרו לו, כבוד הרב, תגיד לי איך ידעת? איך ידעת שהיא תצא מהבור? אמר להם רבי חנינה בן דוסה, לא נביא אני ולא בן נביא. הנביא כתוב שהוא היה רואה. כתוב הנביא, איך קראו פעם לנביא, מה היה השם של הנביא? הרואה. אמר להם, אני לא נביא ולא בן נביא. אבל אני רק יכול להגיד לכם דבר אחד. שאמרתי דבר שהצדיק הזה יצטער לחפור בורות, לא יכול להיות שהבת שלו תנזק מזה. אז באמת היא יצאה מהבור. לא ידעתי איך היא יוצאת מהבור, אבל ידעתי בוודאות שהיא תצא מהבור. אומרת הגמרא, ולמרות זאת לא חלפה תקופה והבן שלו של נחוניה מת בצמה בלי מים. אז זה השאלה, כולם שואלים את השאלה, רגע רגע, לא מבינים. הבת ניצלה כי אמרו שלא יכול להיות שבן אדם שעושה לכולם שיהיה להם בורות ומים, הבת שלו תיפול בתוך בור של מים. אז איך יכול להיות שהבן שלו מת בצמה? מה עם הזכויות של האבא? איפה עקדת יצחק? איפה אברהם אבינו? איפה האי? לא יודע מה, איפה כל הסיפורים? תשמעו את התשובה המדהימה. המפרשים אומרים שכאשר נפלה הבת לבור, הלכו לרבי חנינה בן דוסה. ורבי חנינה בן דוסה אמר, אמרתי, דבר שיצטער באותו צדיק לא ייקשל בו זרו. מה הכוונה אמרתי? למי הוא אמר? אומרים, הוא אמר לקדוש ברוך הוא. אומר לו, ריבונו של עולם, אני בטוח שכל מה שקורה בעולם זה הכל גזרות משמיים. אם הבת שלו נפלה לבור, הייתה גזרה שהיא תיפול לבור. אבל אני אומר שאני רוצה שהיא תצא מהבור, כי לא יכול להיות שאבא שלה חפר את הבור והיא תיפול בפנים. אמרתי, אני שם את המילה שלי כנגד הגזרה. חיבדו את זה. כי לדיבור שלנו יש כוח. להבדיל, כאשר הבן שם עמד למות בצמה, כבר רבי חנינה בן דוסה נפטר. ולא היה מי שיגיד, אמרתי. לא היה מי שידפוק על השולחן ויגיד, זהו זה, סיימנו. אז כוח של דיבור.
וזה אגב בכל דור ודור. הבאנו פה אז את הסיפור על הבבא מאיר שיבטיח למישהו שיהיה לו פרנסה טובה. צריך אגב לדעת, כל אלה שמתמודדים קצת עם קשיי פרנסה, היה פעם איזה רב צדיק שהיה לו הרבה כסף, אנשים היו באים, תורמים לו כסף ומביאים לו, אה לו ברוך השם, היה לו כסף, אבל כגודל כספו כך גודל שונאיו. תמיד דיברו עליו וריחלו עליו ואמרו עליו, תמיד היה לו שונאים על דברים שלא עוול בכפו. יום אחד אשתו אמרה לו, די, למה אתה שותק? כל אלה שמדברים עליך הם צרי עין, פעם אחת תחזיר להם בחזרה שירו. אמר לה הרב, תשמעי טוב, כתוב שכל העולם עומד על הצדיקים, צדיק יסוד עולם, הצדיק הוא היסוד שעליו עומד כל העולם. אז הרבה פעמים יש לצדיקים פרנסה, כי כאילו הקדוש ברוך הוא מעביר את הפרנסה לכל העולם דרכם. אמר לה, אני לא חושב שאני כזה צדיק שכל העולם יושב על הכתפיים שלי, אני לא כזה מדומיין. אבל אמר לה, יש עוד בן אדם שגם עליו עומד כל העולם כולו, למרות שהוא לא כזה צדיק. כתוב, תולה ארץ על בלימה. על מי הקדוש ברוך הוא מקיים את העולם? על מי שבולם פיו בשעת מריבה. אמר לה, תראי, הם מדברים עליי לא יפה, כל זמן שאני שותק, אז הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אתה לא כזה צדיק, אבל לפחות אתה סותם את הפה, אתה לא מדבר, אתה שותק, אנחנו נעביר דרכך שפע, העולם יעמוד עליך. אמר לה, ביום שאני אתחיל לדבר, אז כבר אני לא אהיה שותק, ואני גם לא כזה צדיק, אז תלך הפרנסה. השתיקה, רבותיי, יש לה כוח להוביל פרנסה לבן אדם. והם פוגעים בנו, בואו נשתוק, למה צריך להחזיר כל הזמן? להיות זה שאומר את המילה האחרונה. לא צריך לענות במזומן. לא רק שלא צריך לענות במזומן, לא צריך לענות בכלל. השתיקה שווה זהב. ברגע שבן אדם שותק, שם פה למעשה הוא פותח לעצמו שפע של פרנסה. יותר מזה, ברגע שבן אדם מדבר דברי תורה, קריאת תהילים, או ללמוד איזה הלכה, או ללכת לשיעור תורה כמו שאתם עושים כאן כרגע, פה כבר אתם הופכים להיות במערכת אחרת. כאן אתם משתמשים עם הדיבור בצורה הטובה ביותר. זאת אומרת, זה לא רק לשתוק, אלא זה להשתמש חיובי, זה להשתמש נכון עם הדיבור, ואז הקדוש ברוך הוא פותח את השפע. אני אסביר גם למה. כל אחד מאיתנו צריך להשתדל, פרנסה, עניינים, בריאות, מה שצריך. אלה שבאמת מתאמצים ורוצים ללמוד, בורא עולם פותח להם שפע שיהיה להם ברכה בזכות זה שהם לומדים תורה. אני אסביר את זה בדוגמה, זו דוגמה פשוטה. יש בסיס בצבא, מוצב צבאי, יש חייל בעמדת השין ג', בשעה אחת בצהריים כל החיילים עוזבים את המשרד, הולכים לחדר אוכל כדי לאכול. האם החייל בעמדת השין ג' יעזוב את העמדה וילך לאכול בחדר אוכל? מה אתם אומרים? לא. אבל אז אומרים לו, בואי נאמר, אתה תישאר רעב? מה, לא תאכל? מה, אתה תצום? מה הוא אומר להם? גם המפקד יודע שאני פה, נכון? והוא יודע שעכשיו שעת צהריים. לי יביאו את האוכל לעמדה של השין ג' למה? כי אני שומר. מי ששומר לא אמור ללכת לאכול בחדר אוכל, מביאים את האוכל אליו. אותו דבר מי שעוסק בתורה. כמה שאנחנו עוסקים בתורה יותר, אתה הופך להיות שומר. כתוב, על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. מי לומד כל היום וכל הלילה? בתורה. בתורה לומדים גם ביום, לומדים גם בלילה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. שאת מגיעה לשיעור תורה, שאתה מגיע לשיעור תורה, באותו זמן זה דיבור חיובי, זה דיבור של דברי תורה. הקדוש ברוך הוא אומר, בשלב הזה אני אומר, אתה בעמדת השין ג', אתה השומר שלי, בזכותך עכשיו העולם מתקיים, הדברי תורה, אני דואג להביא לך את האוכל אליך. ואז יורדים הרבה מאוד תרחות בפרנסה. יש ברכה בכסף. אמר לי מישהו עוסק בהייטק, מרוויח סכום מאוד יפה. הוא אומר, לא יודע איך, אבל לא מסיים את החודש. אני נמצא בעבודה, אוכל בעבודה, רכב על חשבון העבודה, לא גומר את החודש, אני לא יודע למה. אין ברכה בכסף. אבל אם קובעים זמן ללמוד תורה, אז זה כבר מתחיל להיות מבורך. אני ירד כאן לנקודת הסיום. סיפור מדהים, שאולי חלק כאן מהציבור מכיר את הסיפור הזה, אבל מה שאני הולך להוסיף הוא לא מוכר. הסיפור הזה קרה לפני כמה עשרות שנים במנצ'סטר, באנגליה. היה יהודי אחד שהתחתן, ואחרי החתונה הלך ללמוד תורה בכולל.
כל היום, מהבוקר עד הערב לומד תורה. טוב, אז בהתחלה זוג צעיר, ההורים תמכו, כל אחד נתן קצת כסף וזה. חלפה שנה, נולד בן ראשון, ועוד שנה בן שני, ועוד שנה בן שלישי, ועוד שנה בן רביעי, ודאי, כאילו, כמה אתה יכול לתמוך, זה כבר שישה נפשות. אז אבא שלו אמר לו, תצא לעבוד. אמר לו, אבא, אני לומד ברצינות, באמת אבל לומד, מהבוקר עד הערב, לא, לא מעניין אותו כלום, יושב לומד. אבא, אני לא רוצה לעבוד, השם ישלח לי פרנסה. טוב, אבא דיבר עם האחים, ואמר צריך לתמוך בו, הוא יושב לומד, כל אחד נתן קצת מעשרות, וככה החזיקו אותו. נולד בן חמישי, נולד בן שישי, נולד בן שביעי. בבן השמיני, כבר האחים התחילו לחרוק. אמרו לו, אבא, יאללה, שאיך אומרים, יצא קצת, ייקח אחריות, מה, אנחנו צריכים לפרנס אותו? שוב פעם דיברו איתו, עוד פעם הוא אמר, שלא אכפת לו איך שהוא חי בתנאים יחסית ירודים, אבל העיקר שהוא לומד תורה כל היום, השם ישלח לו את הפרנסה. ואז נולד הילד התשיעי. ואחרי זה הילד העשירי, בשלב מסוים כבר האחים ממש כבר מאוד היו רותנים, כל המשפחה שם כאילו דיברה על זה, אבל בכל אופן תמכו בו. נולד הילד ה-11, כבר זהו. בילד ה-12 הם הרגישו שהם עומדים להתפקע. ואז אשתו נכנסה להיריון של הילד ה-13. אבא שלו זימן אותו לשיחה. ואמר לו, בני, עד היום היה דיבורים. קח אחריות, תצא לעבוד. אמר לו, אבא, אני לומד תורה, הקדוש ברוך הוא ישלח לי את הפרנסה. אמר לו אבא שלו, תראה, גם אני אדם דתי. אבל בינתיים, אני זה שמפרנס אותך, וכל האחים שלך פה שתומכים בך. אתה יודע מה? שאלוקים יפרנס אותך. ביום שיוולד הילד ה-13, מאותו הרגע המזל טוב שאנחנו אומרים לך, זה שאנחנו מפסיקים לתמוך בך. ושאלוקים ייתן לך את הפרנסה. ונולד הילד ה-13, וביום הלידה הוא קיבל שיחת טלפון ממנהל הבנק, שבוטלו כל ההוראות קבע לחשבון. אין כסף. אין כסף בחשבון. הוא אמר לאשתו, הקדוש ברוך הוא יפרנס אותנו. אני באמת לומד את תורתו, באמת ובתמים, לא איזה אחד, לא עצלן, אלא תפס את זה כעיקרון. הקדוש ברוך הוא ישלח. שין ג' אמרנו, נכון? אתה בעמדה, ישלחו אליך. שבועיים אחרי הלידה של הילד, הוא מקבל מכתב בדואר, מעטפה חומה. בית המשפט המחוזי שולח אליו מכתב, פותח את המכתב, אינך מזומן, מי שמזמן אותו לבית המשפט, זה אדם שעונה לשם ג'ון קליברי. זה השם שלו. והוא מזמן אותו לבית המשפט. ג'ון קליברי, לא מכיר כזה בן אדם, בחיים לא התעמתתי עם בן אדם כזה, לא מכיר בן אדם כזה, כנראה טעות, קורה. אז הוא שלח מכתב לבית המשפט, שזו טעות ושבררו עוד הפעם. יומיים לאחר מכן, דואר רשום. אז זה לא טעות. אתה מוזמן, ומי שמזמן אותך, זה כן, זה ג'ון קליברי. טוב, הוא ראה שזה ככה, אז לא הייתה ברירה, הוא הופיע בבית המשפט, והוא מחפש את הג'ון הזה. אבל השופט אמר לו, ג'ון לא נמצא פה. הוא השאיר את הצוואה שלו. ג'ון נפטר לפני כמספר חודשים, ויש לו צוואה מאוד מעניינת. מדובר בבן אדם שההון שלו נאמד ב500 מיליארד לירות סטרלינג. אדם עשיר מאוד, כמה מאות מיליוני לירות סטרלינג, היה לו כמה מפעלים, נכסים, בתים, בקיצור, אדם מאוד מאוד עשיר. בצוואה שלו הוא השאיר סעיף, הוא חילק את הנכסים שם במשפחה, והשאיר סעיף מאוד מעניין, שהוא נותן כמה עשרות מיליוני לירות סטרלינג מההון שלו, לטובת המשפחה הברוכת ילדים הגדולה ביותר במחוז. הוא אומר לו, בדקנו במפקד האוכלוסין, המשפחה שלך, 13 ילדים, משפחה הגדולה ביותר במחוז. אז אתה זכאי לקבל את העשרות מיליוני דולרים מהירושה של ג'ון קליברי. אז הוא ככה קיבל איזה הלם כזה, ואז השופט בחצי חיוך אומר לו, אני רק רוצה להגיד לך שעד לפני שבועיים היה לך מתחרה צמוד, הייתה פה עוד משפחה עם 12 ילדים. אבל לפני שבועיים עקפת אותם, הבאת את הילד ה-13, זהו, סיימנו, אתה ניצחת, קיבלת את הכל. סיפור מדהים. הסיפור הזה, את האמת היא, שמעתי אותו לפני המון המון שנים. סיפור די מפורסם, הנה רואים, רצון יראיו יעשה, הקדוש ברוך הוא שולח לך לעמדת השין ג'.
אבל פגשתי לפני כמה זמן יהודי מארצות הברית, חוזר בתשובה, והוא סיפר לי את הסיפור הזה. הוא אמר לי שהוא שמע אותו מהרב של בית הכנסת שם, באחד השיעורים, כנראה הרב רצה לחזק אותם לבוא לשיעורי תורה, אז הוא אמר להם, אתם לא מפסידים כסף. שאתה בא לשיעור תורה, הקדוש ברוך הוא שולח, הנה תראה, בן אדם למד תורה כל היום, השם שלח לו. אתה לא לומד כל היום, אבל מתי שתבוא, השם ישלח גם בשבילך. הוא אומר, סתיים השיעור. אמרתי לו, בואי נה, כבוד הרב, אתה איזה סיפורים אתה מספר פה לחבר'ה, והם מאמינים לך, סיפורי צדיקים. למה עליי לא נופלים כל המיליונרים האלה, תגיד לי? מה זה הסיפור הזה? זה נשמע לי סיפור מדי פנטסטי. מצוץ מהאצבע. הוא אומר ככה, לא האמנתי לו, לא האמנתי לו. עכשיו, את האמת היא, הוא אומר, אני לא יכול לשפוט, הרב היה די נבוך, כי הוא לא מכיר את האנשים. הוא אמר לי, אבל תראה, זה סיפור מפורסם, ואנשים שמעו עליו, ומכירים אותו. נו, זה... כנראה שזה סיפור אמיתי. הוא אומר לי, עד שלפני מספר שנים, ככה מספר לי אותו בן אדם. אותו יהודי חוזר בתשובה, מארצות הברית. הוא אומר, זה היה ערב ראש השנה, טסתי לאומן. מארצות הברית הוא טס לאומן. אז הוא אומר, הם טסו בטיסת, טיסה מניו יורק לגרמניה. בגרמניה הייתה החלפת מטוסים, ומשם טסו לקייב, לאומן. הוא אומר, בהחלפת מטוסים, עלו קבוצה של דתיים, ולמזלי הטוב, יכלתי להתיישב ליד איזה גוי, למזלי הטוב, התיישב לי לידי יהודי חסיד, לטיסה מגרמניה לקייב. הוא אומר, אני ככה יושב לידי, יש לנו עכשיו טיסה של כמה שעות. אמרתי לו, מאיפה אתה? בגרמניה, לא חשבתי שהוא גר בגרמניה. אומר לי, אני ממנצ'סטר. אתה ממנצ'סטר, בוא בוא בוא, יש לנו טיסה ארוכה. יש לי כמה שאלות לשאול אותך. תגיד לי, אתה, מה זה הסיפור הזה? שמעתי על ההוא, על הג'ון קליברי הזה, ירושה, עשות. תגיד לי, הסיפור הזה הוא סיפור אמיתי? אמר לו, אמת, סיפור אמיתי. מה, באמת, אתה מכיר את המשפחה? אמר לו, מכיר גם מכיר? אמר לו, אתה מכיר את המשפחה ככה מקרוב? אומר לו, מכיר אותה מקרוב מאוד. איך? אומר לו, אני נשוי לבת ה-13. הבת ה-13 שנולדה, אני החתן. הוא אומר לו, הסיפור הזה אמיתי לחלוטין. זה כוח שאדם משתמש עם הדיבור לדברים חיוביים. אז כל פעם שחס וחלילה מגיעה שיחת טלפון ומתחילים לדבר רכילות, בואו נהיה רגישים. לא יוצא מזה כלום, אני מבטיח לכם, לא יוצא כלום מרכילות. קצת נהנים שמרחלים, אבל לא יוצא מזה שום דבר. הרבה פעמים סוגרים את הטלפון ויש תחושה פנימית כל כך לא טובה. לפעמים אנחנו אמרנו דברים לא לעניין וגם מתחרטים על זה, כי אחרי זה מקבלים את כל הריקושטים. אמרת עליי ככה, אמרת עליי ככה. בואו נשמור על הדיבור שלנו, נשתדל לדבר חיובי. ברחוב קוראים לזה נאיבי, אדם שמדבר טוב על אנשים, הוא לא חד, הוא לא סרקטי, בואו לא ניכנס לפינות האלו. בואו נהיה אנשים נאיבים, בואו נשתמש נכון עם הדיבור, בואו נפרגן, בואו נראה את המעלה של חברנו ולא את החסרונות שלו, כי לכל אחד יש חסרונות, אבל הבחירה נמצאת בידיים שלנו לבחור להסתכל במעלות. מי שיכולה, הוא יכול. יש היום קבוצות וואטסאפ, של שולחות הלכה של שמירת הלשון. יש לכם, יש לכם ואשר חלקכם. להשתדל לקרוא בפה, בפה. לקרוא בפה את ההלכה. למה בפה? הסיבה לכך שבן אדם מדבר בפה, זה חודר יותר פנימה, זה נכנס יותר טוב פנימה. עוד יום מדברים, עוד יום מדברים, עוד יום מדברים, בסוף זה מחלחל. ואז מגיעה פתאום שיחת טלפון, או יושבים ביחד באיזה ארוחת ערב או באיזה אירוע, ואת מרגישה שאת מסוגלת להתגבר. אם לא, מאוד קשה. אם לא לומדים, לא יודעים. עכשיו, בענייני לשון הרע, פה חשוב לי לציין כמדי שבוע שאנחנו אומרים פן הלכתי, אני לא אלמד פה את כל הלכות לשון הרע, זה דורש באמת היקף רחב יותר. א', אני לא כל כך בקי בהכל, אבל ב', צריך באמת לשבת וללמוד, זה עניין של התמה. אבל דבר אחד, יש לפעמים איזשהו טעות תקשורתית. לפעמים בא מישהו ואומר, תשמע, אני רוצה לספר לך, אתה יודע, הוא עשה ככה וככה, אתה אומר לו לשון הרע. אומר לך, בואי נעשה אמיתי, אני אראה לך, אני משקר? אני אומר לך, באמת, לא משקר עליך. הוא עשה, לא, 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 אל תגיד, זה לשון הרע. הבן אדם נפגע. אני רוצה להסביר פה נקודה מאוד חשובה. היום ברחוב קוראים ללשון הרע דבר שקר, מבחינה המשפטית, כן, בבית המשפט, שאתה תובע מישהו על הוצאת דיבה, שהוא דיבר עליך לשון הרע, הכוונה שהוא אמר עליך דברים שהם שקר,
לא היה ולא נברא. ביהדות לשון הרע זה דיבור שלילי, גם אם זה אמיתי. אני אומר לכם, הוא עשה ככה וככה, וזה אמת שהוא עשה לו דבר כזה וכזה. עצם זה שאני מציג את החסרונות של אותו בן אדם, זה נקרא לשון הרע. לשון הרע זה על דבר אמת. אם חס וחלילה זה שקרים, זה מוציא שם רע. זה בכלל, אני לא מדבר על זה. זה עוד הרבה יותר גרוע. לשון הרע זה על דברי אמת. לכן, הנקודה הזו היא נקודה מאוד חשובה. גם שמגיע דבר שהוא אמיתי, צריך לדעת להתגבר, ולמרות היצר של הסקרנות, ותדעו לכם שההנאה של מי שמתגבר ובולם את הפה, לאחר מכן, לא בשלב, לא בשעת ההתמודדות, לאחר מכן היא תחושה מדהימה. אתה מרגיש, עשיתי את זה. שלטתי. לא הייתי נשלט, שלטתי בדיבור. השם יעזרנו בעזרת השם. להשתדל, מי שיכול, יכולה, דיברנו על זה כמה פעמים, לקבל לפחות כמה דקות ביום, שעה ביום או חצי שעה, אפילו 5 דקות. 5 דקות שמירת הלשון, שבזמן הזה לא מדברים דברים שהם לא דברים ראויים. השם מזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה לשמור על הדיבור ולדבר דברים שהם דברים חיוביים. אנחנו נסיים כמדי שבוע, כמדי מפגש, בחידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון. את החידוש הזה אנחנו מקדישים אותו להצלחת כל המשתתפים כולם, שזכותו של הזרע שמשון, רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל, תעמוד לכולם, לכל אחד בעניינים, במה שהוא צריך, בריאות, פרנסה, ישועה, כל אחד במה שהוא צריך, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולנו שפע של ברכה והצלחה בזכות הצדיק. אז ככה, דיברנו על הדיבור, אז הנה לכם. כתוב בפרשת השבוע, זרע שמשון אומר שמשה רבנו ביקש שיהיו איתו 70 נציגים שיעזרו לו לנהל את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר לו אין בעיה, אבל הוא אמר לו תיקח מכל שבט מספר נציגים. 6 נציגים מכל שבט, 12 שבטים, 12 כפול 6, כמה זה יוצא? 72. יש פה בעיה. 2 שבטים יצטרכו לוותר על נציג אחד, 2 שבטים יביאו 5, 10 שבטים יביאו 6. מישהו פה צריך לוותר. אבל אתם מבינים לבד שאף אחד לא רצה לוותר. כל אחד רצה 6 נציגים ליד משה רבנו. אז מי יוותר? שואל הזרע שמשון, מה פתאום היה צריך לעשות כזה מין חלוקה? הרי איפה שמענו שבוחרים את הנציגים של משה רבנו לפי מספר השבטים? בוחרים את הנציגים לפי הצדקות שלהם, לפי כל אחד ומעלותיו. אם יש שבט אחד שיכול לתת 30 נציגים טובים, שבט שני לא יכול לתת את כל הנציגים האלו, אז מי שצדיק צדיק ומי שפחות פחות. איפה שמענו שיש חלוקה ל6? אומר הזרע שמשון תשובה מעניינת. הוא אומר נכון, באמת למשל בסנהדרין היו בוחרים לפי האיכות, לא לפי השבט. אבל הוא אומר פה זה היה דבר מיוחד, כמו שיש 12 אבני חושן, הקדוש ברוך הוא רצה להוריד לכל שבט צינור, צינור של שפע. לכן היו 12 אבנים בחושן עם 72 אותיות על אבני החושן, סך הכל היה 72 אותיות, לכן היה צריך שיהיו 70 נציגים. ועוד 2, הקדוש ברוך הוא אמר, אותם אני בכבודי ובעצמי ייתן להם נבואה, לא משה רבנו. כל 70 קיבלו ממשה רבנו. 2 הנוספים קיבלו ישירות מהקדוש ברוך הוא, ועוד כמה מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נתן להם. השאלה היא מי יהיו 2. ואז כתוב, וזה נוגע לענייננו, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. אלדד ומידד אמרו, אם אנחנו נצא 72 אנשים, הרי 2 מתוכם הולכים לחזור הביתה בלי נבואה, משה רבנו לא ייתן להם, כי הקדוש ברוך הוא אמר 70. אנחנו מבטרים ולא רוצים שמישהו יעלב חס וחלילה ויחזור הביתה שהוא לא נביא. שילכו 70, יקבלו 70, אנחנו ויתרנו על חלקנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ותרנות? אתם שתקתם? אתם ויתרתם? אז אתם תקבלו נבואה במחנה ממני. אתם לא צריכים לצאת אחרי משה רבנו לאוהל מועד, תישארו בבית, תקבלו ממני את הנבואה. זה כוח של שתיקה. ברגע שבן אדם משתמש נכון עם הדיבור, שותק, בולם, משתדל קצת יותר להתעלות בעניין הזה, להשתדל לדבר חיובי, דברי תורה, קריאת תהילים, הלכות לשון הרע, להכיר את ההלכה, לדעת מה מותר, מה אסור, במקום הזה אומר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו
אני זה שמברך אותך. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו ויהיה ברכה בבתים של כולם בעזרת השם, ושנזכה להשתמש נכון עם כוח הדיבור שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. תודה רבה לכולם על ההקשבה. ערב טוב ומבורך.